יופי, יופי. ו... לא חזק, רק תעשה. טוב, אז מישה, טל ועידן, איך אתם מעריכים את הסיכויים שלכם באליפות אירופה הקרובה מול כל הנבחרות החזקות שיהיו שם? סיכויים גבוהים. קבוצה טובה. פעם קודמת סיימנו מקום רביעי. באליפות אירופה בחורף. אנחנו מקווים לשפר את התוצאות. מה לפי דעתכם הולך להיות היתרון שלכם על פני הנבחרות האחרות? כוח רצון. אז קודם כל אני חושב שהם שחקנים טובים מאוד. שלושת השחקנים שנמצאים פה הם בין 5 השחקנים הכי טובים שיש בבנים 14. זה טל גולדגורן, מיכאל סימוניאן ועידן לשם, ואפשר לצרף אליהם את קופמן יונתן ואת יוסי דהן, שאלה 5 שמובילים היום את בנים 14. הם בכושר טוב. בחורף באמת הגענו למקום רביעי. הסיכוי שלנו יחסית טוב להגיע חזרה למקום רביעי, כי מיכאל סימוניאן וטל גולדגורן מדורגים יחסית גבוה בדירוג האירופאי, וכנראה זה ייתן לנו יתרון וידרג אותנו בין 1 עד 4 קבוצות, ואז יש לנו סיכוי לקבל יחסית קבוצה יותר חלשה מהקבוצות החזקות שיש שם. יש שם את איטליה, שוודיה, רוסיה, שוויץ, קבוצות חזקות מאוד. אני מקווה שלא נקבל אותם בהתחלה, ואז יכול להיות שיהיה לנו קצת יותר קל. זהו, אנחנו טסים הלילה, מקווים לעשות את המיטב.